וגם בפירות, יש פירות שהם לזכר ופירות שהם לנקבה, יש פרים בליטה ויש פרים שקע. צריך לראות שהם אוכלים כמו שצריך, שהזכר יאכל את הפירות עם הבליטה והנקבה תאכל את הפירות עם השקע. ויש כל מיני מינים, יש... בקיצור זה מסועף, צריך לראות, להעלות תיאוריה שלמה בעניין הזה. וזהו, ועד שאין תיאוריה מושלמת בעניין הזה, אין מה לבדוק. צריך לפתח תיאוריה, כמו שאמרנו, ולראות איזה סדר אכילה, מה אוכלים, לא אוכלים את הקליפות, לא בולעים את הזרעים. ממש לחשוב על זה בגדול, לא אוכלים עלים, לא אוכלים גבעולים, לא אוכלים שורש, לא אוכלים... ממש צריך לשבת בגדול על כל התחום הזה, לראות איך לפתח תיאוריה שלמה בעניין הזה. ועד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.